במקרה הוא איתנו כאן. במקרה, דיירקט פולס, ואני מודה, גם אני אמרתי לצוריאל ולמומו חברנו, אמרתי לו, תשמע, כל הזמן אתה דופק 62, 62, 62, 62. אומרים לי, זה בגלל שאתם ערוץ 14. הנה, תראה, מנו גבע אומר 59, הנה קמיל פוקס אומר 59, הנה הוא מערוץ 11, איך קוראים אותו? דודי חסיד. דודי חסיד אומר 59. ואתם כנראה, אתה יודע מה, צוריאל? בואו, קח אותנו להינדוס התודעה הזה. אל תסביר לי, אני לא כל כך חכם, פרופסור לימור סמיאן דרש, היא פרופסור פה, וטל ואלה, תסביר להם מה היה שם, אני לא יודע, אני... חושב שמי שצריך לשבת פה עכשיו זה לא אני. מי? צריכים לשבת פה שלושת הסוקרים של הערוצים הגדולים, עוד מעט נדבר על ערוצים גדולים, כי אתמול ערוץ 14 שבר גם את הרייטינג של עצמו, והקף לפחות את אחד מהן באחוזי... בתוך 11, 7%, אנחנו רק יום הראשון ברייטינג. אז אני חושב שהיה פה כבר אירוע כפול, ואגב, צריך להזכיר שהם לא הכניסו את הסקר של ערוץ 14 לערוצים האחרים. רוצה שנתחיל מזה? מהקרטל? מאיפה שאתה רוצה, אתה יודע מה? בוא נתחיל מהקרטל. בוא נתחיל מהקרטל ולך איתנו לסוקרים, בוא תן לנו את הפיור. הרי אנחנו יודעים על תאומים שהיו לפני שנה וחצי בבחירות האחרונות בין הסוקרים, לכל סוקר במדגם של אותם שלושה ערוצים יצאו מספרים שונים. ואז בעצם הגיעו לממוצע, ועשו תגיד, את ה... תגיד, אתה מבין מה אתה אומר פה? וכולם ישבו, שוב... ישבו שלושה סוקרים, שלושה ערוצי טלוויזיה, כן. כל העם פותח עיניים, מצפה בכיליון לב, ואתה אומר שהם עשו... 61-59, אבל אני אגיד לך את האמת, המדגמים של אתמול, הרי זה לחם ושעשועים, זה, הרי אין לזה שום משמעות, זה לא לפוליטיקאים, לא מקבלי החלטות, פוליטיקאי לא צריך לדעת בערב המדגם כמה הוא שווה. את מה שדוגמים הראו אתמול, היה צריך להראות כבר לפני 44 יום, לפני חודש וחצי, עם סגירת הרשימות. את ה-62-58, פילבר נותן כבר במשך חודש וחצי, יושבת פה מגי טביבי כל ערב, ומשדרת את הסקרים שגם אתם משדרים אותם, על 62-58, ואנחנו סופגים במשך חודש וחצי דחקות ואייטמים על מי אנחנו עובדים, וכמה כסף אנחנו עושים, ואף אחד לא מדבר מקצועית, בואו נדבר מספרים. אז בבקשה, אני מזמין את החבורה הזאת, אוקיי? בואו, שהם ייתנו לי תשובות למה שקרה אתמול, ולמה שקרה בחודש האחרון. בעצם מדבר שיש פה כתבה עיתונאית שבאה לספר סיפור שהרתו הם רוצים, על 59-59-61, כדי שהציבור יקנה איזה כתבה עיתונאית וינדסו לו את התודעה? יש פה שאלה, ושתי אפשרויות יש בקורלס הזה, נקרא לזה ככה. או שהם לא יודעים את העבודה, או שבתיווך לתקשור, לציבור, יש איזושהי... אוי לי מייצרי, אוי לי מיוצרי, זה חמור וזה חמור. זה חמור וזה חמור. אני לא צריך לספק את התשובות בעניין הזה, אני רק בא ומציף אותם. זו נקודה אחת. הנקודה השנייה זה אותם עיתונאים ופרשנים. שיושבים במשך 4 שנים, זה לא רק מערכת הבחירות הזאת, אבל במערכת הבחירות הזאת זה הגיע לשיא, ואני על זה לא יכול לשתוק. 4 שנים יושבים לי על השותף שלי, על שלמה פילבר, אוקיי? מפעם אחת, כשרוצים לתקוף, אז תוקפים על הפוזיציה שלו, על הטייטל של עד מדינה, וכשלא הולך עם העד מדינה, אז מתחילים לדבר עם... שמות, שמות של עיתונאים שתקפו אתכם ברמה האישית. בן כספית יושב באולפני ומדבר על המתוד... אז זה מגיע משטרתי. יושב 10 שניות, מחר אגב אני אצלו, שוב פעם לבקשת ינון, אז מוזמנים גם לרעיון הזה. יושב, ואתה לא יכול לדבר מילה אחת מקצועית על סקרים, בלי שפתאום, בלי שכל שנייה, כל אחת לכמה שניות. אני צריך להבין שיש לי שותף שהוא עבריין, בסדר? זה לגביו. רביב דרוקר מדבר על המתודולוגיה המשונה של דיירקט פולס. ממתי רביב דרוקר סוקר? מישהו פעם שאל את מנו, את קמיל, את דודי חסיד, לפני שדיירקט הייתה כאן, מה המתודולוגיה שלכם? איך אתם סוקרים? בואו תראו. רצף הפדיחות מ-2015. מה לדעתך מוביל אותם לעשות את כל הדברים? אני חושב... אג'נדה פוליטית? זה מה שגרם להם? אני אגיד פה משהו, יש העולם הזה, אנחנו כשנכנסנו, לא חלמתי להיות סוקר, אני גם, מה שנקרא, מנהל יותר את התפעול של האירוע הזה, ופחות מה שנקרא נמצא על הסטטיסטיקות, זה כמובן החלק של השותף שלי, של פילבר, אבל אני נגלה לעיניי עולם, אחד, מאוד מיושן, מאוד, בסטגנציה של 30 שנה, לא של 20 שנה, זה אחד. הדבר השני, החבר'ה האלה, צריך להבין, סוקרים נמצאים בטח בעולמות הפוליטיים. אני לא מדבר כרגע על העולמות המסחריים, עוד שנייה נדבר איך מנכ״ל ואיך חברות מסחריות, חברות ענק, יכולות לסמוך על מספרים של מכוני מחקר, אם במבחן האש האמיתי אנחנו רואים שאין קשר בין התחזיות למציאות. אז את זה צריכים לשאול את עצמם, כל מיני מקבלי החלטות בכל הנישות. אבל בסוף, עבודה עם פוליטיקאים ועבודה בשוק הזה, עבודה ועם גורמי תקשורת, זה עבודה עם לחץ גדול, שלא כולם עומדים בלחץ הזה.
לא כולם עומדים, יש לחצים מהמפלגות. אבל אני רוצה לשאול ובוודאי... אותך עוד פעם. קחי, לימור. לא, אני אומרת, לגבי הלחצים מהמפלגות, אני חושבת שזו נקודה סופר חשובה, כי שמענו על זה, בטח בשבועות האחרונים, ככל שהתקרבנו למועד הבחירות, שיש מפלגות ספציפיות שהתקרבו לאחוז החסימה, שהפעילו לחץ על הסוקרים, שהיו ממש מתקשרים ואומרים, תנו לי במקום 1.5, תנו לי טיפה אחרי 2, כדי שיחשבו... לא, גם היה מפלגות, מנו גבע אמר שבשני סקרים, היו לו מפלגות שמתחת לאחוז החסימה, והוא העלה אותם. זה היה נראה לי בלעד. זה קורה מתחת לאחוז החסימה, מה שאנחנו מכירים ויודעים. אני חושב שכל המערכת הפוליטית מכירה את הלחצים, וזה גם קורה מעל אחוז החסימה. למה הלכת רחוק? זהבה גלאון, במקום להתעסק בהסכם שלנו עם תנועת הליכוד כספקים, עכשיו נזכרה להתעסק בלחפש את המנדטים שלה. אמיתית אני שואל אותך, יושבת האישה הזאת, החברת כנסת הזאת, ואני מכבד, ואנחנו לא עובדים... לא חברת כנסת. כבר, לא חברת כנסת. אם, לא אם הייתה, תהיה אם חברת כנסת, הייתה לשעבר. במקום להתעסק עם מי מומו עובד, ואגב, וזה לא בפעם הראשונה, וכל פעם לרדת ולעקוץ, וזו התנסות כזאת, ועל איזו החמצה בפריימרי של הליכוד, יושבים וקוטשים, הגליקמנים וברוך קרא וכל החבורה הזאת, לכו תתעסקו בצרות שלכם, וכנראה שיש כמה צרות. אנחנו לאורך כל הדרך אמרנו, יש ארבעה מפלגות על סף אחוז החסימה, אחת מהן יכולה ליפול. סרבו זה, נתנו למרץ, אני רואה 5, אני רואה 6. לא סוג של הפרת אמונים, מה שתיארת כרגע. את זה הציבור ישפוט. הפרת אמונים לא בבחינה הפלילית. אבל יכול להיות שגם בבחינה הפלילית, אבל הפרת אמונים, אני, כשאני פותח, אז אני רוצה להאמין למה שאומרים שם, מדברים על, רצו לסגור אותנו, זה, אבל אתה אומר שלושה סוקרים, יושבים ביחד ומתאמים. אתה יודע, זה אפילו הגבלים עסקיים. מונופול. יש מונופול, מה זה? שוב, אתמול... זה סוג של רמאות אדירה. אתה עומד מאחורי המילים שלך, כי הם יכולים לתבוע אותך. אני עומד מאחורי זה שאתמול פנה אלינו אחד הערוצים, פנה לבחירים פה בערוץ, שעתיים לפני פרסום המדגם, וביקש לתאם מדגמים. הרי בסוף אין באמת משמעות לאירוע של אתמול. הרי מה זה משנה, מה היו המדגמים, התוצאות האמת אנחנו יודעים אחרי כמה שעות, זה לא באמת אירוע שמשנה. זה לא איזה קרטל שיש לו איזה משמעות קריטית. אבל יכול להיות שגם אתם אולי התאמתם את עצמכם, כי קצת נבהלתם מהנתונים שאתם מקבלים ביחס לסוקרים האחרים, כי אנחנו רואים שגוש נתניה עומד על 65, תמיד נתתם רק 62, גם אתם... שמו תמיד כוכבית על מרץ. אבל הם מאוד מאוד נזהרו. אתמול אני לוקח על עצמי. בתור אחד שמפרשן את ה... יש סטייה במדגם, זה לא... אני לוקח את האחריות על עצמי. זה לא מדע מדויק. זה לא מדע מדויק בוודאי, ויש את סטיית התקן, אבל תשמע, מ-60 במדגמים שקובעים בסוף, זה לא המדגמים של אתמול, אני מדגיש, מה שמשנה לציבור זה מה הציבור ראה בשבוע... לאורך כל התקופה. לאורך כל התקופה. שזה אינדוס התודעה. ואת זה שאף אחד לא ייקח, אל תיקחו את זה למדגמים של אתמול, כי אני אומר עוד פעם, זה סתם משחק רייטינג, לא באמת משנה לנתניהו ולגנץ וללפיד כמה היו המדגמים. זה האירוע נגמר ב-10. זה לא משנה. האירוע, הדברים נחתכים וקבלת החלטות מתקבלת לאורך, במערכת הבחירות הזאת, כמעט 4 חודשים של קמפיין. זה האירוע. ומקבל החלטות צריך להבין עם מי הוא עובד, ועם הוא קבל את החלטות הנכונות שלו. מה שאתה אומר, שהסקרים הם חלק מהקמפיין התקשורתי לחלוטין. הם חלק... אי אפשר להתייחס. כלומר, אי אפשר להתייחס לסקרים. בקושי על 6,000 קולות. כלומר, אי אפשר להתייחס לסקרים. קרה לפייגלינג בבחירות. כאל מידע שניתן לציבור, אלא צריך להתייחס לסקרים כמו תעמולת בחירות. עוד פעם, צריך להסתכל על מה שקרה. מה שלימור אומרת. בסוף התקשורת אמרה, טוב, משעמם לנו. בוא נראה איך אנחנו מביאים עוד קצת אקשן לבחירות. ובאה ילדה שבקושי קיבלה 6,000 קולות. למה אתה הולך לאדם מוכתר? אבל אדם מוכתר זה אפויות. אתה מקטין את התופעה, ואני רוצה לחזור מה שאמרתי. זה היה אצל פייגלין עם 7 מנדטים, וזה היה אצל איתמר בן גביר במועד ב'. אבל הרבה יותר מזה. אנחנו קיבלנו מכתבים. אחד אחד, אחד אחד. נהפוכו. אני אומר שלוקחים פה אירוע שהוא לא כזה משמעותי, הופכים אותו למשמעותי, ועובדים על הציבור. אבל הציבור פה זה לא האירוע. זה לא רק האירוע. הציבור פה, ואני אומר את זה, זה המחויבות שלנו ללקוחות. עבדנו עם קרוב ל-7 מפלגות במערכת הבחירות הנוכחית. כולם עובדים עם מפלגות, זה בסדר גמור. אני גם לא יודע אם צריך גילוי נאות, לא גילוי נאות לאירוע הזה, וזה אחלה, זה לא הבעיה. איך מפלגה, איך יו"ר מפלגה יכול לקבל החלטות אם אתה נותן לו מספרים לא נכונים? אני באמת שואל את עצמי. חמור מזה, כשיש פערים בין סקרים פנימיים לבין סקרים שמוצגים בתקשורת, פה באמת זה נקודה שאתה יודע. אבל אני חוזרת לנקודה, הרי זה בדיוק העניין. כשאנחנו מסתכלים על סקרים כציבור, אנחנו חושבים שיש פה משהו מדעי. שוב, מדע יכול לטעות, אבל לא להטעות. בסדר? זה שני דברים שונים. אנחנו חושבים שיש פה משהו מדעי. הציבור מסתכל בטח על סטטיסטיקות ומדגמים וגרפים כנתונים לכאורה אובייקטיביים.
מה שאנחנו שומעים פה, אולי אפילו לא כל כך בסאבטקסט, אלא בטקסט המרכזי, שזה חלק מתעמולת הבחירות של ערוצי הטלוויזיה. זה אפילו לא של המפלגות. רגע, ערוצי הטלוויזיה, מה את אומרת עכשיו, שלערוצי הטלוויזיה יש תעמולה? התקשורת כנראה, לפי מה שאנחנו שומעים פה, שיתפה פעולה, או לא בדקה, או לא בדקה. האם באמת יש פה כוונה להטות את הנתונים? שהנה, העובדה הזאת של נתניהו... אני מוכרח להגיד לך שזה בעיניי, סליחה שאני קוטע אותך, מה שתיארת פה... מפתיע אותך? כן ולא. לא בדברים מפתיעים את ברדוגו. כן ולא, כן. כן, כי אני... לא כי אני יודע את העניין הזה. כן, כי ברגע ששמים את זה על השולחן... תקשיב, בעיניי זה סוג של עבירה פלילית שאבי וייס, מנכ"ל חדשות 12, קובלנץ שהיה בערוץ 11, ואני לא יודע מי זה, אבי בנטל בערוץ 13, זו בעיניי סוג של עבירה פלילית. אומרת, החקירה פה, הדיווח הזה, הרמייה את הציבור, האינדוס תודעה הזה, הוא בסך הכל סוג של עבירה פלילית, שאם עשו קונסטרוקציות כאלה ואחרות לעבירת מרמה והפרת אמונים, אני אומר לך, נכון שהם לא עובדי ציבור באופן המהותי של העניין, אבל מי שנוגע ברישיון מהמדינה, הרי יש לו ברגולציה, בוודאי ל-11, שזה תאגיד ממשלתי, בוודאי ל-12 שמקבל ו-13 רישיון, יש פה גבול של עבירה פלילית, ולכן אני אומר את מה שאני אומר, אני כן מופתע, כי אתה שם את זה על השולחן. אני יותר רוצה לגעת בסוקרים. אני אעזוב אותי מהערוצים עצמם, ומה האינטרסים ומה הכל, אני לא נכנס לזה. אמיתית. בסוף הסוקרים צריכים לתת תשובות. אם אלה המספרים, אז יש לכם בעיה מקצועית מאוד מאוד גדולה, ואם אלה לא המספרים, אז בואו תגידו לנו איפה זה נעצר באמצע, ואני... נקודה אחרונה. אם לא דיירקט, אני אומר לכם שהפערים היו הרבה יותר גדולים. מי שמושכת את כל השוק הזה לכיוונים מסוימים, לפעמים למטה, לפעמים למעלה, תלוי לאיפה מסתכלים. אדוני מנהל, לא לתת להם העלאת שכר. לא, אני אומר, הם צריכים, אני אומר, הצלנו אותם מפדיחות הרבה יותר גדולות, כי אני זוכר את 2015 בבחירות האחרונות שלנו. תודה, אתה מוזמן אלינו לתוכנית בכל עת. תודה רבה לכם. ולא רק סקרים, בוטן בראש, כאלה סיפורים.